מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים כאן באזור, איפה שאנחנו עכשיו נמצאים, אזור שכולם יודעים באותו שמחת תורה, מה שזוכרים את התאריך, 7 באוקטובר, לפני שנתיים, כאן נשפך כל כך הרבה דם. התורה אומרת לנו, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אומרת התורה, אם יש כל יעקב, אם יעקב מדבר דברי תורה, אין הידיים ידי עשיו שולטות. אין כוח. כמה שיש יותר תורה, ככה אנחנו יותר בולמים את ידי ישמעאל, את ידי עשיו. כולנו יודעים, עם כל ההשתדלות שצריכים לעשות בענייני הגנה והכל, אבל הרי אף אחד לא מבין מה קרה באותו שמחת תורה. יכולים לכתוב ספרים שלמים של ועדות חקירה, ועדיין אף אחד לא יבין מה שפה קורה. אם השם לא ישמור, שב שקד שומר, אין חוכמות. אבל כל תורה שיש, ובאותו שמחת תורה, כל העולם ידע שהאופקים מותקפת. בבתי כנסיות אני רקדתי בבית כנסת שיביתי, באופקים, ובבית כנסת קיוויתי, רקדו ושרו לכבוד התורה, ולא ידעו, שמעו שקרה משהו, ואנשים אפילו לא ידעו מה שפה קורה. בישיבת תפרח שציינו מקודם, ראו פתק בכיס של המחבלים. התפילה מתחילה בשעה 7:15, לא נכנסו לשם. למה? הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. כשהכל כל יעקב ואין הידיים ידי עשיו שולטות. מי שיקח על עצמו, לא כל אחד יכול לעשות דברים מדי גדולים, אבל כל מי שיבין איפה להשקיע את הכסף שלו, לבוא ולהשקיע במקום הכי בטוח, במקום של תורה שמשמח את בורא עולם, במקום שבולם את ידי עשיו, את ידי ישמעאל, כמה אתה יכול לתת היום כספים ולבנות השקעות שלמות, ולבנות, להציל חיים של יהודים, לבנות חיים של פריחה. בעזרת השם אומרים, אנחנו כולנו יודעים שכבר כל הסימנים כבר מאחורינו. מלך המשיח בעזרת השם יתגלה במהרה בימינו, אבל כשמלך המשיח יתגלה כתוב שהוא ישאל כל אחד, מה אתה עשית למען התורה שלי? כמה יהיה מאושר מי שיוכל בקרוב בימינו להגיד למלך המשיח, עשיתי למען התורה, בניתי את אופקים בתורה, נתתי בשביל זה, בעזרת השם, מי שיהיה בר דעת, ייקח את הדברים אל ליבו, אז בעזרת השם יכול לזכות לנצח נצחים, לו ולזרעו לדורותיו, אמן ואמן. תודה רבה.